בכבוד. כן, השם עניין עיון נשמת מטילדה. בת סניורה. בת סניורה. רוח השם בנחנה בן עדן. שהיום יום קודתה. ולרפואת. כן. לרפואת. לרפואת. משה בן הלנה. משה בן הלנה. אין הרפרנות. רצון לומר אמן. אמן. כתוב ביד משה את ידו על השמיים, והיא חושב על ארץ מצרים וימש חושב. אם כתוב ויד משה את ידו על השמיים, והיא חושך. אם כתוב והיא חושך, אז לא מובן שכבר יש חושך, למה התורה חודרת ואומרת וימש חושך? וימש? וימש. חושך שהיה אפשר לחוש אותו. אז באמת, מה, לא. למה התורה חוזרת ואומרת וימש? אלא שימו לב רבותיי, שלושה ימים הראשונים זה היה חושך רגיל. שלושה ימים האחרונים היה חושך עד כדי כך שהיו ממשמשים אותו. עד כדי כך, כמו שכותב הרש"י, שבעופי דינם היו ממש נוגעים בחושך. זה היה חושך כאילו, אם אחד היה יושב, כן, לא יכול לקום. אם אחד נכנס, מחילה מכבודכם לשירותים, נשאר תקוע. שלושה ימים, לא יכול לקום, תקוע שם. אם איזה ילדה הייתה קופצת בחבל ובדיוק נהיה חושך, נשארה ככה, נשארה באוויר. למה? וימש. היו ממשמשים את החושך והיה גורם לבני אדם, מי שיושב לא יכול לקום, מי שעומד לא יכול לשבת, לא יכולים לזוז, לא ימינה, לא שמאלה. זה משהו, רבותיי, לא נתפס בשכל. רואים מכאן את הגדלות של הקדוש ברוך הוא. אז כשאדם הוא רוצה להכות, איך הוא מכה? הוא מכה אותם במכות כאלה, שמה שמגיע לאדם לא סתם מכה, אלא נותן להם באביהם. הם עשו חושך לעם ישראל, הם עיקרו את עם ישראל, הם עינו את עם ישראל, עכשיו הקדוש ברוך הוא מחזיר להם מידה כנגד מידה. עוד נקודה, הוא אומר, וימש חושך בעובד עינה. מה זה בעובד עינה? הכסף. כל כך הם רצו לענות בפרש את עם ישראל כדי להרוויח כספים. כדי להרוויח כספים. וכל מה שמשה, כל מה שיוסף הצדיק הכיר להם טובה ועזר להם, כפרו בטובה. כפרו בכל מה שתמך בהם עזר להם. לכן בא להם חושך אפלה שלושת ימים. אומר, ויחושך בכל מצרים שלושת ימים, לא ראו איש את אחיו, ולא קמו איש מתחתיו שלושת ימים. מה זה לא ראו איש את אחיו? אומרים חז"ל, אתם יודעים, מה החושך הגדול ביותר? זה לא שיש חושך, זה אפשר להסתדר. אבל לא ראו איש את אחיו. אדם לא רואה את החבר, לא אכפת לו מהחבר, לא אכפת לו שחסר לו, לא אכפת לו שכואב לו, לא אכפת לו שהוא בצרה, לא מתפלל עליו, לא אכפת לו מה שיהיה לו, מה שלא אכפת לו כלום. העיקר הוא בריא, העיקר הוא יש לו כסף, העיקר הוא מסודר, העיקר... אומרת התורה הקדושה, זה חושך אפלה. זה נקרא חושך. לא ראו איש את אחיו, אם אדם לא רואה את אח שלו. אז אומר, זה נקרא חושך אמיתי. כן. הרבה מתו גם כאילו במכת. או, יפה מאוד. כמה מתו במכת החושך? 80%. רק חמישית יצאו בני ישראל מארץ מצרים. למה? היו עדיין רשעים שראו את כל המכות וכל הניסים שאלוקים עשה למצרים. ולא חזרו לתשובה. ונשארו עם התקועים, עם הדעות שלהם, עם הקיפשות שלהם, עד כדי כך שהם צריכים. למה לא ראו מכה קודם? בגלל שמכת החושך, ככה לא יראו המצרים שאיך קוברים את היהודים. ככה שזה ייעלם. אבל רואים מכאן, החושך האמיתי זה שלא ראו איש את אחיו. ולא קמו איש מתחתיו של... ולכל בני ישראל היה אור במושבותם. עם ישראל, יש להם אור. כל העולם חושך אפלה, ויהודי הולך בתוך הבית של הגוי, בתוך הבית של המצרי, ורואה הכל. והמצרי רואה אותו, הוא לא יכול לזוז. היהודי הולך בתוך הבית, פותח את הארונות, הנה פה יש זהב, עגילים, כותב במגירה השמאלית, עגילים. פה אש עקוב, עקו שרשרת זהב, דלה, שרשרת זהב. פה מה יש? פה יש צמיד, צמיד מזהב, רושם, הכל הוא רושם, היהודי רק רושם, הוא רושם, הוא רושם, פה שיניים זהב, נעליים זהב, פה
מה, איזה דברים, הכל הוא עושה, לא לקחנו. כשעם ישראל יצאו ממצרים, כתוב וישאלו אישה משכנתה ומגרד כלי כסף וכלי זהב ושמלות, והשם נתן את חן העם בעיני מצרים. וישאלו, יעני רק שאלה, בא יהודים לקרוא לבית של המצרי, הלו, תפתח, תביא לי מהזהב, אנחנו הולכים עכשיו לעם ישראל, אנחנו יוצאים כמה שלושה ימים רק, תביא לי מהזהב שיש לך. אין לי זהב, איפה יש לי? במגירה הימנית יש לך עגילים, יש לך צמידים, במגירה השמאלית שם את כל הגורמת, ואת כל... מה, איך אתה יודע? אנחנו כבר עשינו בדיקה, עברנו על הכל, ראינו את הכל, ועם ישראל נתנו להם, המצרים נתנו לעם ישראל את כל הזהב. האמינו להם, האמינו שיחזירו להם, וישאילו. אבל בסוף נשאר להם. למה? גם הם עשו ככה לעם ישראל, מגיע להם עכשיו שגם הם מידה כנגד מידה. כל מה שעשו לעם ישראל, עכשיו הקדוש ברוך הוא מחזיר להם. ומפה אומרים, ולכל ישראל היה אור במושבותם. איזה יהודי ניצל? מי שהיה לו אור. אור השכינה, אור של היהדות, אור של הגאולה. גם בזמן מצרים היו כאלה שעדיין לא האמינו. הנה עכשיו, אנחנו בקורונה, אנחנו בסגר, אנחנו מוטציה. מוטציה ראשונה, מוטציה שנייה, מוטציה גרמניה, מוטציה ברזיל, מוטציה איטליה, מוטציה ארמד, כל המוטציות, ואנחנו לא קולטים את המסר. בורא עולם נותן לנו סתירה, בום, יהודי, תתעורר, אך, קורונה, אך. טוב, נחכה לחיסון. אחר כך גם הוא נותן עוד סתירה. קח מוטציה! אך, מוטציה, מה זה? אללה, למה? מה קרה? טוב, נחכה לחיסון השני. כנראה שהחיסון גם טוב למוטציה. עוד סתירה. מוטציה ברזיל! אך, מה זה? כמה? מה קורה? עוד... קח סגר! אין עבודה! אין כלום! קח סתירות! היהודים לא מרים עיניים לשמיים. בונו של העולם, זה אתה נותן לנו סתירות. קורונה, מוטציה, הבנתי, כנראה שאתה רוצה שנחזור בתשובה, אז אנחנו חוזרים בתשובה, ריבונו של העולם. במקום שנרים עיניים לשמיים, אנחנו מחכים, יש חיסון. זהו, זה מה שזה כזה ברור, אני נתן לנו את כל הסתירות ואת כל הבלגן ואת כל העולם, בשביל שנגיד שיש חיסון, בשביל שנגיד, הנה, אנחנו מחוסנים, יש לי כרטיס ירוק, אני עכשיו אכנס לפה, אכנס לתיאטרון ולקורנטורי לזה, קניונים. הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו. אלוקים במצרים הפך את כל העולם בשביל לגאול את עם ישראל, וגם שמה לא האמינו. בסוף מה קרה? מתו. אנחנו מחכים למה? למכה יותר חזקה. לא יודע אם זה ייגמר. 8,000 אנשים מתים, אנשים במצב קשה, אנחנו לא קולטים. אנשים, כמה אנשים התקשרו אליי עכשיו, התקשר מישהו, אומר לי, תפלל על נועה, בת תמר, שיהיה לה רפואה שלמה, יולדת. במצב קשה, במצב קריטי. מושמת, מורדמת עכשיו ילדה. ויש עוד אחת, נעמי, גם כן בירושלים. גם כן ילדה, יש לה 6 ילדים, עכשיו ילדה את הבן, נדבקה בקרון, המוטציה, ולא לא כמה. היא מחוברת, אנחנו הנשמה, והטיפול נמרא. וכמה כאלה? 6-8 כאלה. ושמעתי על 8 שנפטרו, לא עלינו, אחרי זה, גם כן אחרי החיסון, לא עלינו, מקרים, תה, סתירות, בום, בלגן. עכשיו אני בכולל, פה, לומדים. כמה אנחנו בכולל? 3-4. איפה כולם? אין. כולם סגורים, אין כולל, אין בית כנסת, אין זה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו סתירות, בום. אין צריך את הכולל שלכם, לא צריך את התפילה שלכם. אני רוצה תהיו מאוחדים. אני רוצה תקלטו את המסר, תהיו אהובים. טוב, נו, יאללה. בואו נחזיר את הכולל, נחזיר את הקניון, נחזיר את האוטובוסים. הכל חזר? יופי! יאללה, יש נסיעות בשבת, יאללה, יש קניונים. שכחנו את אלוקים, שכחנו... הלו. הקדוש ברוך אומר, רגע, בשביל זה עכשיו פתחתי לכם את הכל, שתגידו שעכשיו הכל מותר, קניונים, זה... הלו, הכל סגור, תקים, תרימו עיניים! לא מרים. מתי נרים עיניים? לא יודע, מחכים לאיראן. כנראה הם מייצרים מנשק שם, גרעיני, מחכים לאיראן שתתחיל. ואז אולי נפתע את העיניים. למה צריך לחכות למכות? איזה... אני אומר עלינו, עצמנו, עם קשה עורף, כמה אומרים מכות?
חס ושלום, חס ושלום, לא בא לקטרק או משהו, אני אומר רק, בוא נתבונן, נפתח את העיניים, אנשים נמצאים בבית עשר חודשים ככה, סגורים בחדר, בבית, והוא לא מרים עיניים להגיד, שמע, אולי זה אלוקים, אולי נחזור בתשובה, אולי הילד הזה יחזור בתשובה, אולי נתחיל עיני התפילין, אולי נתחיל לשמור שם, הוא סגור בבית, 10 חודשים, מחכה לחיסון. יש ביבי, אמר שיש חיסון, צריך להגיע מחול, יש חיסון. ראשון, חיסון שני, חיסון שלישי, יש חיסון. נחכה לחיסון, כן, תחכה בדלק, תחכה. עוד מעט נביא לך מוטציה, לא חיסון, הוא לא בדלק, הוא לא יעזור, לא חיסון, לא כלום. מה תעשה אחר כך? תגיד לי ביבי, ביבי, תביא לנו חיסון. אלא, תצעק לביבי, תצעק לבורא העולם. זה רבותיי בדיוק הפרשת השבוע. עם ישראל, אז שלא צעקו, ויצעקו בני ישראל אל השם, וישמע צעקתם, ויזכור אלוקים את בריתו, שלח להם את משה רבנו, ניגאלו. תצעקו, וניגאל. יהיה רצון שנזכה כולנו, אבל לצעוק מכל הלב, להתפלל מכל הלב, Amen. לעשות בצונו ומרדו ולבר שלם, שהקדוש ברוך הוא יעיר את הלב של כל היהודים לחזור בתשובה שלמה במהרה. Amen. והקדוש ברוך הוא יבטל את המוטציה ואת הקורונה וכל את כל הרמת הזה, וישלח לנו משיח צדקנו במהרה, וכן יהיה רצון לומר אמן. אמן, חזק וברוך. חזק וברוך.